שלום, תרצי להזמין? כן, אני רוצה בבקשה סלט יווני, קולה זירו וקפה. אפשר להציע לך לחמים? יש לנו לחם קל, לחם שיפון ולחם חיטה מלאה. כן, אני רוצה בבקשה לחם מחיטה מלאה. יש גם מטבלים? איזה מטבלים יש לכם? בוודאי, יש לנו מטבל פסטו, מטבל אבוקדו, מטבל תחינה ומטבל עגבניות מיובשות. איזה מהם תרצי? מעניין אותך לשמוע אילו פשטידות יש לנו? אשמח בבקשה לשלושת המטבלים. ולגבי הפשטידה, איזה פשטידות יש לכם? יש פשטידת בצל? נראה לי שכן. להזמין לך? כן, תזמיני לי בבקשה את הפשטידה, וגם תזמיני לי את הקפה, ואני אשמח גם ליין אדום. כמה זמן לוקח לכל ההזמנה עד שהיא מגיעה? כי אני מחכה גם לחברה. ההזמנה תגיע תוך 10 דקות. בתיאבון.